ערי הבירה הראשונות. האדמה שם החלה בולגריה היא מישורית, ממוקמת בין גבעות ירוקות ורמות סלע. הריסות האבן הלבנות הן שרידיה של בירת בולגריה הראשונה, פליסקה. בשנת 681, אחנס ברוך הקים כאן את המדינה הבולגרית. זמן ארוך הארכיאולוגים חיפשו עיר עתיקה זו, אבל החפירות ליד הכפר הבובה בתחילת המאה ה-20 שמו קץ לתעלומה. כ-20 קילומטר צפון מזרחית מהעיר שומן נמצאות החרבות של היישוב הקדום. שתי מאות, פליסקה הייתה מרכז פוליטי, צבאי, תרבותי וכלכלי חשוב. מחקרים ארכיאולוגיים חושפים עיר מימי הביניים, המוגנת על ידי חומות מבצר חזקות בעלות שלוש טבעות הגנה. החיצונית ביותר כוללת תעלות עמוקות, השנייה בנויה מחומות אבן שהגיעו לגובה של 12 מטר, והשלישית, עשוית לבנים, הגנה על המצודה. מאחורי ההגנה המשולשת הזאת עולה העיר הפנימית. בנויה בשלושה שלבים, העיר הייתה אחת הגדולות בימי הביניים. עוד בשלב הראשון נבנה הארמון של החאן קרום. מוקף בכניסות סודיות, אשר אפשרו לתושבים להימלט, היה לו מאגר מים גדול וחדרי אמבטיה מודרניים לזמנם. מאוחר יותר נבנו חומות חדשות, ארמון קטן וחדרי אמבטיה חדשים עם מערכת חימום מורכבת. אולם המלך המאותר בשפע ושני המקדשים הפגניים הם מאותה תקופה. בשלב השלישי נבנתה הבזיליקה הגדולה אשר הייתה הכנסייה הנוצרית הגדולה ביותר בחצי האי הבלקני. פליסקה היא העיר שבה הבולגרים התנצרו. היא הייתה הבירה של בולגריה יותר מ-200 שנה. היום ממנה נשאר מה שהאדמה שמרה בחיקה. העיר המרכזית הבאה בממלכת בולגריה הראשונה היא פרסלב. זהו המקום שבוריס הראשון בוחר כמחנה צבאי, וסימאון הפך אותו לעיר הזהב של בולגריה. פרסלב בנויה על הנהר טיצ'ה, ובשנת 893 הוכרזה כבירת בולגריה. בימי הביניים היא הפכה לאחת הערים היפות והמלכותיות במזרח אירופה. בפרסלב יש עיר חיצונית ופנימית, ושטחה 3.5 קילומטרים רבועים. העיר החיצונית משתלבת בשטח ולכן מוגנת היטב. המבצר הפנימי ממוקם כמעט במרכז ומשתרע על שטח של 200 דונם. ממתחם הארמון כיום נשמרו אולם המלכות, הארמון הגדול והכנסייה העגולה, המקושטת בשפע במוזאיקות, שיש ואיקוניות חרס. שתי הערים נהרסו ונשדדו על ידי פולשים, אך אפילו רק מהחרבות שלהן אפשר לאמוד את הארכיטקטורה והמונומנטליות שלהן, את תהילת העבר וכוחה של ממלכת בולגריה הראשונה.